רק שנבין הגדרה קטנה, עם ישראל באותו מעמד של מתן תורה, באיזה מצב הגיעו? הדיברה הראשונה, אנוכי השם אלוקיך. ביטוי של השם אלוקיך, אנחנו מוצאים אותו בדברי חז"ל, שגם האבות הקדושים, גם אברהם, יצחק ויעקב, כל זמן שהם היו חיים כאן בעולם הזה, לא נאמר אלוהי אברהם. רק כשנפטרו מהעולם, ייחד שמו עליהם. אלוהי אברהם זה דבר קבוע, נצח לכל הזמן. והפסוק אומר, הן בקדושיו לא יאמין. זאת אומרת, אדם חי כאן בעולם שלנו, אין ערובה, אין ביטחון, שמחר הוא יישאר באותו דרגה רוחנית כמו היום. יצר הרע נמצא עם האדם בכל פינה, בכל מקום. הן בקדושיו לא יאמין, הפסוק אומר. זה המציאות של האדם כאן בעולם שלנו. וגם על האבות הקדושים, ככה זה נאמר. במתן תורה, הפסוק אומר, אנוכי השם אלוקיך. שם אלוהיך נתייחד על כל אחד מעם ישראל, מאשר על האבות השם הזה לא נתייחד. דרגה עצומה היא. ובאמת, אמרו חכמנו, שמצב עם ישראל מתן תורה היה כאדם הראשון לפני החטא. אדם הראשון נברא. הוא נברא בריאה עצומה, בריאה אדירה. הוא נברא בלי מוות בעולם. אחרי שהוא חטא, נאמר לו, כי עפר אתה עפרת שוב. אבל כשהוא נברא, נברא לנצח. אמרו חכמנו, גם מלאכי השרת היו משרתים את האדם הראשון. בשעת מתן תורה, אומר הפסוק, אני אמרתי אלוהים אתם. הגיעו לדרגת אדם הראשון לפני החטא. על הפסוק חרוט על הלוחות. זה לא חריטה כפשוטה. דרשו חירות ממלאך המוות. העולם קיבל צביון עליון. זה המתן תורה. זה העם ישראל. ובאמת, גם מלאכים בשמיים סמכו לרגע הזה של יום מתן תורה. אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, זה היה תכלית הבריאה. כי בורא עולם התנתנה עם מעשה בראשית, כשבראת העולם. אם יקבלו את התורה ישראל, העולם יישאר. אם לא, יחזור תורו. לכן, על המילה, פסוק, ישמחו השמיים בתגל הארץ. שמחה הייתה. ראשי תיבות, שם השם, יוד, קי, וו, קי. ישמחו ביוד השמיים, היי, בתגל וו הארץ. היי. שם השם בשלמות. סוף פרשת תתרו. סוף הפרשה של מתן תורה, על מה התורה אומרת, את המצווה האחרונה? מאוד מעניין. אם בונים מזבח, כתוב, ואם מזבח אבנים תעשה לי, אתה בונה מזבח, לא תבנה את הן גזית, כי חרבך הנפת עליה ותחל אליה, אני אבאר. התורה אומרת שבונים את המזבח עם אבנים. אבנים גדולות, אבנים מסלע. צריך שאבנים יהיו מרובעות. איך היו חותכים, מנסרים אותם? אסור לנסר בברזל. איך היו מנסרים את האבנים האלה, אבני הסלעים? איך?
כל סלע הזה כנראה שוקל טונות. יש תולעת שמיר, היא נקראת, תולעת קטנה, קוראת תולעת שמיר. לוקחים אותה, שמים אותה בדיוק לפי המידה שרוצים, לבקוע את הסלע, היא עוברת, היא מקרינה זריר מסוים, חוזרת בחזרה, הולכת, ובוקעת את האבנים לשניים, בריבוע. פלא גדול. בורא עולם נותן כוח לתולעת קטנה, לבקוע סלעים. זה לא כוחו התברך? ככה, ככה היו בונים את אבני המזבח. כי התורה אומרת, לא תבנה את הן גזית, כי חרבך הנפת עליה. אסור לתת חרב על האבן. ולמה? אמרו חכמנו, המזבח זה עושה שלום בין אדם לחברו. המזבח, קורבנות, בית המקדש, שלמות. החרב מביא חורבן לעולם. חרב זה חורבן. הברזל הוא הורג את האנושות, את האנשים. אז לא מתאים שדבר של ברזל שמקצר את החיים יהיה על דבר שהוא מאריך את החיים. ומזה למדו חכמנו קל וחומר. קל וחומר. מאוד מעניין. ומה אבנים שאינם רואות ולא שומעות ולא מדברות? אבנים של המזבח. זה אבן דומם. מה המעלה שלהם? על ידי שמטילות שלום. מזבח עושה שלום. אמרה תורה, לא תניף עליהם ברזל. אדם המטיל שלום בין איש לאשתו, אדם שעושה שלום בין משפחה, בין איש לאשתו, הוא לא אבן שעושה שלום, הוא אדם שעושה שלום. אדם כזה, על אחת כמה וכמה, שלא תבואו פורענות, לא ינזק. עם אבן של מזבח עושה שלום, ברזל לא פוגע בה, אדם שעושה שלום הוא מוגן. כמה דבר הזה גדול. זה התורה אומרת, והדבר השני שתורה מסיימת לנו, עוד דבר. ולא תענה במעלות על מזבחי, אשר לא תגלה ערבתך עליו. זאת אומרת, בונים את המזבח, זה סוף פרשת יתרו של מתן תורה, בונים מזבח, אסור שיהיה מדרגות למזבח, אין מדרגות, עושים כבש, ככה בא לאחסון. למה לא מדרגות? למה אסור? תורה אומרת, ולא תעלה במעלות על מזבחי, אשר לא תגלה ערבתך עליו. אומר רש"י הקדוש שם חז"ל, אם עולים מדרגות, האדם עושה פסיעות רחבות. חייב להיות לפי התאם של המדרגות, פסוע. ואז האבנים שעליהם הוא פוסע, הן מתבזות. זה ביזיון. למה שכנראה זה קצת לא צנוע, לא צנוע הפסיעות האלה. ואבנים הן נפגעות. לכן עושים את המזבח בלי מדרגות, עם כבש. עונים פסיעות קצרות. רבותיי, אומר רש"י הקדוש, ככה אמרו חכמינו. וראה דברים קל וחומר. ומה האבנים הללו? אין בהם דעת להקפיד, מה זה דומה, מה? תבזה אותם. זה השפיע עליהם משהו? אבנים, שם מזבח. אמרה תורה, הואיל יש בהם צורך, אתה צריך אותם למזבח, לא תנהג בהם מנהג בזיון. אל תלך בצורה שהתבזו. חברך, שהוא בדמות יוצרך, חבר שלך, הוא מקפיד על בזיונו, על אחת כמה וכמה, תלמד מוסר השכל מהמזבח, אל תעלה פסיעות גסות, שלא יתבייש, לא יתבזה אבנים, חברך שלא יתבזה. כך התורה סוגרת את עניין של מתן תורה. זאת אומרת, לא להזיק לשני, אל תפגע בחבר שלך. זה כמה זה נכון? בואו נבין אבל ביחד. נשאל שאלה פשוט, האם כאן המקום להסביר את הדבר הזה? מתן תורה. אמרנו קודם, הגענו דרגת אדם הראשון לפני החטא, מעמד אדיר. פה אתה מדבר איתי על אדם לחברו לפגוע בשני? זה המקום? דוגמה, אדם בא לקבלן לבנות, לקנות דירה. דירה 2010, הוא מראה לו הקבלן, תוכניות,
תראה איזה תכנון, איזה בניין, אתה מגיע מרחוק, משלט נפתח, כל הבית טכנולוגיה חדישה, ומראה לו, תראה, אתה קונה פה דירה, משהו, מה חלומי. הוא ראה לשולחן שם גם כן, מברשת של צובעים ופטיש מסמרים, מה זה? זה בונים את הבניין עם זה, מסמרים ופטיש. אדוני, זה המקום? זה המקום, דברת על פטיש ומסמר ותוך בניין מפואר? למה התורה מכניסה לא לפגוע בשני מהמזבח בתוך סיומת של מתן תורה? יש כאן סוד גדול. בן אדם הוא מתקדש, אדם לומד, אדם מתעלה, קיבל איזה משהו רוחני גבוה מאוד. מה הוא חושב? אני מלאך, אני מלאך מעלך על שתיים, בלי כנפיים. ואז מה? הוא רואה את החבר שלו, מזלזל בו. אתה בן אדם, אני מלאך. ואז הוא מתחיל להסתכל על העולם בצורה אחרת. התורה אומרת לנו, מה זה כוחה של תורה? כמה שאתה יותר גדול ברוחניות, תדע לך להתייחס לשני שווה בשווה. תרד מהאוויר העליון, אלה מטה. נכון, אתה עושה מצווה גדולה, קיבלת מתן תורה, זכינו. נכון, אבל תדע לך, אל תפגע באף אדם בעולם, גם לא בדומם, גם לא בבני המזבח, תפגע. אדם חושב פעמים, חי באשליות. דוגמה קטנה, אני קם בבוקר, ואני רוצה לתת בתלית. תלית, פעם בית כנסת, ואני יודע, תלית זה משהו מיוחד, איזה זכות, עטוף בתלית, ארבע כנפות, לוקח תלית, מרוב התלהבות, מברך, אתה בתלית, פורס עליי, מרוב התלהבות, ארבעה אנשים שמסביב, ככה חטפו מכה באף, באוזן, מהציציות. יש בעל המשקפיים שלו, מה יש? אני מתעטף בתלית. עטף בתלית, אל תעטוף את האנשים איתך ביחד. שים אותם לבד. אדם קם, תוקע בשופר הבוקר, ראש שנה, תוקע בשופר. לא צריך להעיר חצי שכונה שישנים. תתקע, נכון, אבל לא להפריע לאחרים. אתה קם מוקדם מתפלל, צריך להעיר את כל הבית. להפך, אדרבה. כמה שהאדם יותר גדול. כמה האדם יותר קרוב לשמש, הוא מרגיש שאין לו שום אור. לאחר מתן תורה, שעלו עלייה הכי גדולה שיש, שם התורה מורידה אותנו לגמרי ולדעת, לדעת, עד כאן, זה אני. אני בן אדם. סיפר פעם, אחד גדולי ישראל קראו לו, רב חיים עוזר גרושינסקי, היה רבה של וילנה. גאון אדיר היה. כל וילנה הייתה, הבדין של וילנה, גדול לדור היה. חיבר שוט, שוט השאלות התשובות, ספר, שוט החעזר, שוט מאוד גדול, מאוד חשוב. איזה ידיעות בהלכה, איזה פסקים, משהו אדיר היה. הוא מספר, קיבלתי את זה, את השוט ואת הדפוס. ספר שלי, עבלתי עליו כך הרבה זמן. ושמחתי נורא. אני הולך בווילנה, מגיע לבית בדרך עם הספרים שלי. אני רואה חבר שלי, אחד הרבנים באיזה, באחד העיירות בפולין. ראיתי אותו. או שלום רב שלמה, אמרתי לו, שלום עליכם. רק פה דרב, שלום, חברים. הוא תראה. אחרי שיחה כמה דקות, תראה, אני חיברתי, אומר לו, שוט חשוב, ספר חשוב בהלכה. תראה, ספר הזה, יש זה יופי, מפואר. אמרת לו, ואתה מה חיברת? ואתה מה חיברת? איזה ספר? הוא הסתכל עליי, אני תראה, כבוד הרב, יש לי פה חיבור מיוחד. מה החיבור שלך? הוציא לי דפים. אבל כאן, יש פה רשימות של אנשים שאין להם מה לאכול. אלמנות הם שדוגם, ואני הולך כל שבוע לדאוג להם. זה החיבור שלי, זה הספר שלי שחיברתי אותו. מורדתי את הראש, אמרתי, הוא צודק, הוא צודק. עד דקה חשבתי שאני חיברתי ספרים, איזה אדם ענק אני. אני רואה את כולם מלמעלה, הוא יראה לי. אני דואג למי שאין לו מה לאכול. הוא ניצח אותי. לכן, סיפרו עליו פעם אחת,
הוא היה הרב במלחמת העולם, הוא דאג לכל הפליטים. מישהו יודע, היסטוריה יהודית, הוא דאג לכולם, ללבוש, לאוכל. הג'וינט באו לבדוק אותו, לראות איך הוא עושה, ראו יהודי כזה גדול. דאג לכולם, הכל בהתנדבות, בחסד. פשוט חוזרים בחזרה, אחרי שבועיים, אמרו לו, כבוד הרב, אנחנו חוזרים לאמריקה. ראינו אותך, אתה פועל ישועות. שאלה קטנה, רוצים להביא לך מתנה, מה אתה רוצה? אישית לך. תגיד, איזה מתנה אתה רוצה להביא לך? איזה מתנה? משתכל, אמרו, תראו, באמריקה, טוב, טוב. תראו, יש לי עוזרת בית. יש לה מספר גדול בנעליים שלה. ככה, 50 ומשהו, כן, משהו ענק. ובבילנה אין כאן נעלי בית מתאימות לאן. באמריקה שם כולם גדולים. אם אפשר לשלוח זוג נעלי בית לעוזרת שלי. הם שומעים אותו, רגע אחד. למי אתה מדבר? ביקשנו לך. הוא אומר, כן, זה בשבילי. הוא אומר, מה עבד לו בראש שלו? עמד לו בראש דאגה לעוזרת בית הפשוטה כביכול. אדם כמה שהוא גדול, הוא נמדד בדברים הקטנים. אתה בא לבית ערב שבת, זה מלאכים איתך ביחד באים, זה נכון. מלאכי השרת, מלאכים אותך. תבוא לבית, תתייחס יפה לאישה, יפה לילדים, לקטנים גם כתתייחס. כי התורה אומרת לנו, אדרבס, תכלית האדם הגדול שהוא יודע מה זה לדעת. כן, אכלת, תגיד האישה תודה רבה טעים. תראה לי מלאך. לאכול, אתה אוכל כמו בן אדם. אדם וחצי אתה אוכל. להגיד תודה, אתה מלאך, לא יכול לדבר? הפוך עד רבה, פה תהיה, פה זה הגדלות. רבותיי, מעמד הר סיני, התורה, אחרי המעמד הגדול הזה, התורה סוגרת את הפרשה, תתייחס לשני. ומי זה האדם, רבותיי? מי זה השני? מה נגיד? אם אדם באמת שווה וראוי, זה אדם? מה זה אדם? אתם מבט של תורה. התורה מיד פותחת לנו, מיד, את הפרשה הנפלאה, פרשת משפטים. משפטים. משפטי עם ישראל, אגב, כתוב פסוק. אנחנו אומרים, מלך אוהב צדקה ומשפט. מלך אוהב צדקה ומשפט. בורא עולם אוהב צדקה ומשפט. משפט. כתוב פסוק, ציון במשפט תיפדה, שווה בצדקה. ציון במשפט תיפדה, משפטים זה עולם. אומר המדרש ככה, על הפסוק. מגיד ברב ליעקב, מגיד ברב ליעקב. חוקיו ומשפטיו לישראל, לא עשה חן לכל גוי, ומשפטים בא לדעום. דוד המלך אומר שמשפטים הגויים לא יודעים, רק לנו, משפט לעם ישראל, ומשפטים בא לדעום. מגיד דבריו, זה דיבורו של השם, איפה מונח דבר השם מיוחד לעם ישראל? פרשת משפטים. מה תורה פותחת? כל העולם מחכה לשמוע עם ישראל, עם הנבחר, נו, מה המשפט שלכם? על מה אתם מדברים? כי תקנה עבד עברי. אדם קונה עבד עברי. איך הוא קונה אותו? מה, איזה מחירה עושים פה? על מה? אמרו חכמנו, דובר פה, אדם שגנב. גנב. אין לו מה, נתפס, אין לו מה לשלם. מוכרים אותו בגנבתו. אדוני, מוכרים אותך, אתה גנבת. שלם את הכסף. אדם נכשל. התורה אומרת לנו, מה עושה אחר כך? 6 שנים יעבוד, בשביעי יצא לחופשי חינם. נראה מה קורה עוד עניין אחר. תעצור פה, רבותיי. מכרו אותו לעבד, אדם גנב. איך מתייחסים אליו, על פי ההלכה? הגמרא אומרת ככה, אתה בעל הבית, קונה עבד, עבד עברי. יש לך כרית אחד, או יש לך שמיכה אחת. או לך או לעבד, למי תיתן? לעבד. הוא קודם אליך. עד כדי ככה, הגמרא אומרת, כל הקונה עבד עברי, קונה אדון לעצמו. פשוט עולם. למה התורה אותנו פה נותנת חיוב לתת לעבד יותר מאשר הבעל האדון? הוא נכשל העבד, הוא מסכן, הוא נפל. תרוש אותו? הוא גנב, נתפס, מה לעשות?
בוא נשקם אותו, בוא נרים אותו, בוא נראה לו שהוא בן אדם שווה משהו. גנפת, נכשלת, אתה משלם, אתה אדם חשוב. אומר עבד רגע אחד, סדין סמיכת פוך, אין שתיים, יום חרב בחוץ. האדון נותן לי? מי אני? אני צלם אלוקים, אני חשוב על פי התורה הקדושה. הוא יחזור לעצמו אחר כך. התורה אומרת גם אותו גנב, ולמה דווקא זה? אחרי מעמד הר סיני. שיתגלה לנו מה זה צלם אלוקים, מה זה האדם? את יזלזל בשום אדם בעולם, שקם אותו. נותן לו איזה בית סוהר, היום אתה מי שנתפס על 10,000 שקל, תפסו אותו, נכנס לבית סוהר לשבועיים, יוצא משם, עבר קורס מול אומה, אמר נתפס 10,000 שקל, החברים בפנים למדים אותו לפרוץ על 100,000 שקל. הוא יוצא יותר, יותר, יותר מקבל התמחות בעבודת גניבות. למה לא צריכים להסתכל את האדם שבו? תסתכל לראות רבותיי את החלק הפנימי שבו, כמה שיכול להגיע לדבר הזה, כמה שיכול, בן אדם, בן אדם. זה משפטים בעלי דעות. זה התורה אומרת, יהודי שנפל, תרים אותו. בוא נעצור דקה קטנה. כמה אנחנו צריכים להרים ילדים שלפעמים לא כל כך לומדים טוב ולא מצליחים. תרים אותם, תעודד אותם. רק הפעם בארץ יהודי אחד, עשיר מאוד, היה חבר קיבוץ, קיבוץ השומר הצעיר הזה היה, רחוק מיהדות, זה היה זרם. יהודי מבוגר, עשיר, ותמיד שהיה תרומות לעולם של תורה, למצוות, היה תורם הרבה כסף, תורם הרבה כסף. הוא בכלל שייך לזרם שונה, שומע שזה תרומות לישיבות, לירושלים, נותן. אמרו לו, פעם תגיד לנו, אדון צביקה היקר, למה אתה נותן כספים, תרומות לעולם הישיבות? מה לך ולהם? אתה הרי חיים בעולם אחר. מה שמור את הסיפור שלי אמרים? סיפור שלי אמר להם. ואני למדתי בצעירותי ברדין אצל החפץ חיים בישיבה. הוא למד כבחור אצל החפץ חיים בישיבה, הוא למד. ואני הייתי מהבחורים, הלומדים, אבל לא כל כך מיישמים. הגיע אז התנועה הרפורמית יותר, כן, לאט לאט, השכלה. ואני הייתי מאלה שמגעים טיפה, השכלה תפסה אותי. עד שדיברו איתי בישיבה, והחליטו שמוציאים אותי מהישיבה. לא מתאים למסגרת, הדעות שלי לא מתאימות. פושיות על תרח, הנוח, כל מיני, לא מתאים. מול החפץ חיים, כבוד הרב, דבר איתו. הרב קורא לי, צביקה היקר, אומר לי, תשמע, אתה נורא חמוד, אבל תחפש לך מקום אחר ללמוד, לא בישיבה פה. קח את הדברים שלך ותיסע מקום אחר. טוב, את החדר, הורס את החפצים שלי, נפרד מהרב, הלכתי לרכבת. אני מגיע לרכבת, לרציף, אמרו לי, הרכבת נסעה כבר. רק למחרת יש עוד פעם רכבת. מה אני אעשה עכשיו? אין לי רכבת. באתי לישיבה לחפץ חיים, תראו מה זה גדול הדור. כבוד הרב, כן? אני נורא מצטער. אין לי מקום לישון, רק מחר. מה אני עושה? אין בעיה. תבוא אליי לבית, תהיה אורח שלי. בישיבה? לא. תבוא אליי לבית, תהיה אורח שלי. אתה רוצה? בבקשה. אורח של הרב. הרב חיבק אותי. פתאום נפחתי להיות איזה מין מלאך מתוק. קראתי לבית שלו, פעלנו מנחה, דברי תורה, ערבית, חוזרים לבית, הרב עושה לי שב, מכין לי כוס תה, כוס חלב, ארוחת ערב, החפץ חיים בעצמו, מכין לי ביצה, סלט, תאכל, תשתה, כמו מלצר. ואני בחור מסתכל על הרב ככה, תאכל, בני תאכל, תשתה, תהיה בו, תתחזק. כן, בחור שצודק מהישיבה. אחרי שהכל נגמר, חפץ חיים קם, יש לו מיטה, מצעים, קריץ לחפץ חיים, ישנתי עליה. והרב יושב ולומד. הוא אומר, באמצע הלילה, בשעה 12 בלילה, הרב ניגש אליי, לא שהשמיכה תהיה מספיק טובה עליי, הוא חשב שאני מרגיש טיפה חסר לי חום. הוא הוציא את המעיל הפרווה שלו, חפץ חיים, מוציא,
פרס את זה עליי, ככה טוב שיחמם אותי. חפץ חיים, פרס תמעיש לו עליי בלילה. אני לא ישנתי, הוא חשב שאני ישן. עד קנתי בבוקר, נפרדתי ממנו והלכתי. הלכתי, עולם אחר. לאט עד פרשתי מהכל, עולם העסקים, ירדתי מהתורה, מהיהדות. אבל עד היום מלווה אותי החום של המש לחפץ חיים. איך אני אשכח את זה? הוא חימם אותי בלב. כשאני שומע היום אומר להם שבישיבות צריכים משהו, אני לא מתפרץ ראשון להביא להם. המעיל הזה תופס אותי, מש לחפץ חיים. יכל הרב להגיד, אדוני, אין מקום, חפש מקום אחר, תשען ביער. תשען על ה... חפש לך איזה פינה, איזה... חסר לך כיסאות, תשען שם, לא כאן. לא, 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 לא. הוא נפל? אמת. אדם בא לרופא שיניים, קרב לו השן. לא צריכים לעקור לו את כל האוזניים גם כן. תפל לו בשן, מה? עשו לו עיוות, מה קרה? השם ישמור, לא צריכים להרוס. אלא מאי? אנחנו לא מתמקדים, יש לנו עצבים, יש לנו כעסים. אנחנו פונים אל השני מתוך כעס. תוך כעס אין גבולות. להפריד, להפריד בין הדברים. רבותיי, לכן התורה אומר, אתה רואה בדברי מסכן, נפל, נפל. אבל אתה לא, הוא נמכר בגניבתו, זה נכון. אבל שעשה אותו מלך. מלך, תן לו את כרית שלך, שמח, תן לו את השמחה שלך. תן לו עד כדי כך. ובואו נראה, רבותיי, מה זה משפטי התורה? בואו נראה אחד לאחד. התורה אומרת לנו עוד פרשה בתורה. גם גנבים. גם גנבות. תגנוב איש, שור עושה. אדם הלך גנב שור. יש לו שכן שלו שם אדיר, שור רציני, בלילה פרס את אדיר, הוציא את השור, וגונב אותו. טבחו או מחרו, או שחט את השור, או מצאו אותו שהוא בקרמל רוצה למכור אותו. למחרת, פקחים תופסים אותו על חם, מוכר שור. אדוני, זה גנב. נכון, גנבתי אותו. יש מספרים לדברים, כן? כמה הוא משלם על זה, על השור? התורה אומרת, שלם פי חמש. חמש פעמים תשלם, פי חמש. אם אדם גונב סה, גונב סה, תלה קטן, גנב אותו, גנב סה, טבח במחר, תפסו אותו, כמה משלם? פי ארבע. רגע אחד. מי יכול להסביר איזה חוק ומשפט בעולם יכול להבין למה על שור משלם פי חמש, על סה פי ארבע? מה נשתנה זה מזה? אמר רבי יוחנן בן זכאי, גדול הדור יורד להסביר. אתה רוצה לחייב את הגנב, נכון? מי שגנב שור, איך הוא גונב אותו? איך הוא גונב אותו? פותח את הדלת, והשור יוצא מאליו. הוא לא התעייף בגניבה. השור הלך והוא אחריו, והלך לפניך, צדקך, אה? השור הולך. הוא לא התעייף בגניבה. לא התעייפת, תשלם פי חמש. מי שגונב שה קטן, איך הוא גונב אותו? שה קטן, לא יכול לרוץ. הרים אותו על הכתפיים שלו והולך. הגנב התבזה קצת, ירדו מהכבוד שלו, שלם תעריף פחות. רגע אחד, מי התבזה פה? אדם שעובד בביוב למשל, כן? אכפת איזה חולצת לכלך? הוא גנב! לא, לא, לא. שיעמוד הגנב בית המשפט בדין תורה, ויאמרו לו, חבר שלך שילם פי חמש תפי בלה, כי אתה התבזית. מי זה אני? אתה בן אדם, אתה יש לך כבוד. מתייחסים אליך. גם לגנב מתייחסים בדיוק בתורה. זה משפטים הגויים בלי דעום. לרדת לעומק הנפש של מי? של אדם שיורד שפה למדרגה? התבזית. יש לך כבוד. כבוד, כן. כבוד של אדם גם לגנב, יש לו כבוד על פי התורה, כבוד, שהוא, הכבוד הזה קובע להלכה, קובע כבוד הלכתי, הלכתי, הכבוד שלו. נחשוב אולי דברים טיפה לא מוגדרים, יש בתורה הלכה. אדם שרצח, חלל שבת, סוקלים אותו. סקילה. מה סקילה? זורקים אותו מלמעלה, מבן. כתוב בגמרא, כל הנסקלים
תולים אותם, תליה, שירו אותם, בסוף קוברים אותם. התורה אומרת, לא תלין נבלתו על עץ, כי כללת אלוקים תלוי. זאת אומרת, מי שתולים אותו, עדתי אותו כמה ימים, כמה דקות לפני השקיעה תולים אותו, מיד להוריד אותו. קוברים אותו מיד. לא להשאיר אותו. למה? כי כללת אלוקים תלוי. מה פירוש הדבר הזה? תורה חסה, לא. אל תשאיר אותו תלוי. אסור. קבור אותו מיד. למה? אומר המדרש משל לאחים תאומים. תאומים! אחד היה מלך. גדל, צמח, למד, היה מלך. מלך. ברוך השם, יש לו מדינה שלמה שלו. חי בתאום, נהיה מלך. מלך של העבריינים. גם מלך. יש לו קבוצות פשע. מלך. זה מלך. אמיתי, וזה למך. קיצור, כל אחד הוא עולם אחר. אומר המדרש, חיפשו אותו, את המלך הזה, שעושה בעיות, פה שורף, פה רוצח. יום אחד תפסו אותו, סוף סוף נתפס ראש הכנופיה. כדי שהעם ירתע מגניבות, אמרו השופטים, תולים אותו. תולים אותו על העץ. מי שעובר, מה רואה? רגע אחד. הוא דומה למלך, אותם פנים. בכל משרד יש את התמונה של המלך, כן, בכל מקום. מה יגידו אנשים? מי תלוי פה? המלך תלוי. לכן צריך, אסור לשים אותו. אומר המדרש, כשאתה לוקח אדם שחייב סקילה ותולים אותו, תוריד אותו מיד, שלא יגידו, כי כללת אלוקים תלוי. כי בצלם אלוקים עשה את האדם. אסור שאנשים יגידו מכאן, יש כאן משהו אלוקות תלוי. מי יגיד? על מי יגיד? על אדם שהוא רוצח? כן. כן. פחד. גם רוצח, התורה אומרת, הוא נקרא שם אלוקים, צלם אלוקים. אלוקים זה פרושו עד הסוף, עד הסוף. לא יודעים להתייחס. התורה אומרת לנו, בלי תסתכל, כל אחד יעד. מה הוא נקרא? גם הגנב הזה, הפנימי, התבזה. שמוע על הכבוד שלו. כמה צריכים לשמוע על הכבוד של זולת? הגמרא אומרת, כל המלביב בני חברו ברבים, שמעליב את החבר שלו ברבים, מעליב אותו. לא נתן לו, לא יריה ולא סתירה. מילולית, יעליב אותו. מה כתוב בגמרא? אין לו חלק לעולם הבא? אין לו חלק. מה זה? מה זה השני? מה אתה פוגע בשני? רבותיי, ומעל הכל כמה צריכים להיזהר ולשמור על הכבוד של הילדים, של האישה בבית, לשמור, לא? וגם אתה חושב שאוכל לא מוצא חיים בינך, או החולצה לא מגוהצת כמו שרצית, אל תפתח את הפה ותתחיל להעיר הערות בחצי שכונה, תשמע אותך שאתה לא מרוצה ממה. רגע אחד, תשמור, תן כבוד לעמך, תדעי ליראיך. אם הבן עשה דבר לא טוב, לא צריכים לפרסם ברבים ולפני כולם שהוא עשה דבר לא בסדר. מי צריך לדעת את זה? תטפל, תדע כבוד לכל אחד ואחד. וזה רק מי שיודע מה זה נקרא תורה שהאדם צלם אלוקים. במתן תורה אדם יכול להגיע לכל, שמור על הכבוד שלו. דווקא פה האדם נמדד, דברים קטנים, לא דברים גדולים. פעם סיפרו ש... עוד פעם, רב חיים עוזר גרוז'ינסקי, רב חיים עוזר, שהוא היה עבדי של וילנה. פעם, מישהו אמר לו, כבוד הרב, איפה רחוב זה וזה? אורח שעבר, כתובת. בוא אני אקח אותך איתי ביחד. הרב הולך איתו, והתלמידים אחריו, הולכים איזה חצי שעה, סוף וילנה איזה פינה, הוא אחריו, מדבר איתו כל הזמן הרב. אני טועה, כאן זה הדירה, זה הרחוב, תעלה. וואלה, תודה רבה. אתם יודעים, כבוד הרב, לא מבינים אותך. האדם שאתה שאלה, איפה רחוב זה? תגיד לו, שימצא לבד, מה אתה דבר? הולך לו ביחד, מה? מה, לא ראיתם? לא ראיתם מה שקורה איתו? מה ראינו? הוא מגמגם. עד שאל איזה רחוב, מסכן, נתקע בלשון שלו. אמרתי לעצמי ככה, אמר רב, אם אתה תלך למקום זה וזה, הוא ישאל בדרך עוד כמה אנשים, איפה הכתובת? הוא יתבייש, הוא מגמגם, הוא יתבייש. צריך לעזור לו שלא יתבייש. הלכתי לו ביחד, לחסוך ממנו את ה... להתמודד עם קהל, להוציא כאן משפטים לפני אחרים.
אדם, איי, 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 איי. זה נקרא גדול העולם. זה אדם גדול. ואני אדם ענק. אני יודע, פה יש פה רגישות. צריך לחסוך את הדבר הזה אם אני יכול. למה? כי צלם אלוקים. צלם אלוקים. יש על חוק ומשפט בתורה. זה גם פלא גדול. אז זה ככה דובה לך, אני אראה את זה השבוע גם כן, בידר שמיד ברך. תראו, יש לנו בית הדין, יש לנו ארבעה מיטות בדין, ארבעה תעריפים. סקילה, הכי חמור סקילה, זורקים מהגג עם אבן, סקילה, שריפה, לא שורפים, אלא שרים עופרת בצוואר, נשרף הצוואר, זה שריפה, הרג, וחרב וחנק חונקים, ארבעה דרגות. הכי גרוע זה נקרא סקילה. חנק זה הכי פשוט, זה מיטה, אבל הכי קלה. יש שאלה בתורה. אשת איש, נשואה עם ילדים, משפעה, זינתה, פגמה, שם ישמור ויציל. בניהם המזרים. אשת איש הזינתה. אשת איש, עם ילדים ומשפחה. תפסו אותה, עדים, הם מה לעשות. מה היא מקבלת עונש? עונש שלה הכי נמוך. חנק, כלום, חנק. נערה מאורסה, נערה מאורסה, התארסה עם מישהו, עדיין לא בא אליו לבית שלו, אין פה את החופה, עשו ירוסין, עוד שנה, חתונה, ותפסו אותה שהיא זינתה עם מישהו אחר, מה עונה שלה? סקילה, הכי חמור שיש. פלא גדול, סקילה! רגע אחד. נערה מאורסה לכאורה אלא שום, היא לא עשתה פה... פגמה, אבל לא, אלה ילדים ומשפחה. אתה נותן לה את העונש החמור ביותר, סקילה? ושאת איש עם ילדים ומשפחה, אתה נותן לה עונש הכי קל? למה זה? למה? תשאלו, כל שופט בגץ בעולם, לא ירד לפירוש הזה. רק תורתן לו את זה. רוח הרמנו ככה. שאתה מעניש בן אדם, צריך לדקדק בהתאם לחטא שהוא עשה אותו. אם כמה הוא פגם, תן לו עונש. תעשה ניתוח פנימי. אשת איש זינתה. אחרי מישהו, בוא נחשוב איך היא הרגישה במצב שלה. בעלה יעקב אחריה, יראו אותה, היא עושה את הכל בפחד. היא תירוצים והסבאות, כן, כל הזמן, מה יקרה, מה לא יהיה. היא עושה עבירה, בתוך פחד, לא עבירה בשלמות של עבירה. תן התעריף נמוך, כי עשתה את העבירה לא מתוך. נערה מאורסה, אין לה מי שיעקוב אחריה, היא עברה את העבירה עם עבירה מושלמת. עברת עבירה בשלמות, תקבלי עונש בשלמות, סקילה. רגע. יורדים פה חכמי התלמוד, בקדושה שלהם ירדו להבחין בין צורת החטא של מי? בדברים הכי עדינים והכי קשים, כן, תתחס אחרת. כדי לתת לעולם שלנו מבט, האדם הוא אדם, גם שעושה עבירה גם הוא אדם. לכן אם הוא לא אדם, איך בא מישהו אמר? אמר, איך אתה חושב שזה רשע? אתה אומר, זה רשע, זה מרושע. האדם הזה, צריכים להרוג אותו, אתה שונא אותו. הוא קם בבוקר, נכון? אותו רשע שאתה חושב. הוא נושם, הוא רואה, מי מביא לו את הנשמה שלו? בורא עולם, לא? איך השם נותן אדם רשע כמו שאתה חושב שהוא רשע? אשראי, תנשום ותסתכל. השם אוהב אותו. אם השם אוהב את האדם הזה, אתה לא חיים, למה אתה חושב שהוא רשע? הוא תתייחס אחרת. אמר פעם, ממרא, אמרו בשם רבי ישראל, השם הקדוש אמר, בלוואי שאני אוהב, אתה צדיק הדור, כמו שבורא עולם אוהב את הרשע שבדור. הלוואי שאני אוהב את הצדיק שבדור, כמו שהשם אוהב את הרשע שבדור. תן לו חיים לחיות, תן לו הכל. שאדם ידע להתייחס, רבותיי, והדברים נמדדים בכל אחד ואחד. לכן התורה שלנו אומרת, ואהבת לרעך כמוך, כמוך. בואו נראה הלאה. תורה אומרת לנו, אם כסף תלווה את עמי, את העני עמך. אתה מלווה כסף, עולם גלגל. מלווה כסף, אדם נצרך. מצוות צדקה זה פשוט, אתה עשיר, יש לך מלא כסף. בוא, בוא לך חבר,
תלווה לי, אני עניין לי מה לאכול. תורה אומרת, אם כסף תלווה את עמי, את העני עמך, שיתראה ביחד העני, כן? אתה לא כן משה, תן לו, תן לו אתה, צדקה. רבותי, אומר החיים הקדוש, בואו נראה לנו, זה עשיר, זה עני, מה היינו רואים? זה מוצלח, יש לו כסף, מזל, השני מסכן, לא יצלח, הוא עני, הוא... שימו לב טוב. אומר החיים הקדוש, מה פתאום בורא עולם נתן לעשיר 100 ולעני 50? למה? זה לא צודק, לא צודק. אלא מה? למעשה מגיע לכולם חצי חצי, שווה שווה. אלא האדם לפי מעשיו שהם לא הכי טובים, במקום שיקבל בקדוש ברוך הוא ישירות, מה עשה בורא עולם? הוריד שפע לעולם, נתן לצדיק את הכסף, לעשיר, כדי שהעני יבוא אליו, ויתן לו בחזרה, ואז העני יתבזה. מסכן העני שרוצה כסף הרי זה ביזיון. בבושה של העני שמבקש כסף, יכפר לו משהו חטא מקום אחר. אבל העשיר שנותן, לא נותן משלו, הוא נותן למה של העני נמצא אצלו פיקדון. אם כסף תלווה את עמי, אתה מלווה להם, לא שלך זה, את העני עמך, מה שהכסף שלו, שהיה צריך לתלו, נמצא אצלך ביחד, תיתן לו. ואמרו חכמנו, אתה נותן כסף לעני? אתה חושב שהוא עני? יותר מאשר הבעל הבית עושה עם העני, העני עושה עם הבעל הבית. העני שמקבל ממך, הוא מזכה אותך. אתה עושה מצוות צדקה, אתה עושה. רגע, חדה כלכה. פה מבט חדש. אתם מבינים? אני נותן. אני העשיר והוא מסכן. הפוך. תדע לך שדרכו אתה זוכה. כתוב, תראו פלא גדול. בורא עולם, הכל נותן לך. עכשיו גם הכל, תברו את החיים, הכל נותן לך. מה אתה נותן לו? כלום. מה אני נותן לבורא עולם? מה אני נותן? אני נותן בו עולם משהו? כלום. יש מקום אחד כתוב שכן. כתוב מלווה השם חונן דל. אדם שנותן לדל עני כסף, אדם נותן לעני כסף, מה הוא נקרא? מלווה השם. הוא מלווה לשם. הוא נקרא מלווה לו. השם נקרא לו בן. השם תמיד נותן לכולם. כשאתה נותן לדל, אומר הפסוק, מלווה השם חונן דל. אם אתה חונן את העני, חונן אותו. אתה מלווה לשם. השם נקרא לווה. אתה מלווה לו. במקום שהוא ייתן לעני, אתה נותן לו. אם השם נקרא לווה, כתוב, עבד לווה לאיש מלווה. אז בורא עולם ייתן לך הכל. אתה מה אתה עושה? תתי, 5 שקל צדקה, 10 שקל, 100 שקל. אתה מה אתה עשית? אתה יודע מה אתה עשית? אתה מה אתה גרמת? אז הפוך, תראה את העני כי... כי דרכו אתה מזדכה, אתה זוכה. זה מבט של תורה, לא? אני נתתי, ואני הכל שלי. מה נתת? כתוב לך השם הצדקה. אתה נותן צדקה, השם הביא לך, זה הכל. זה מבט חדש, זה לא מבט שהעולם חושב, אני יש לי. איך כתוב? המילה עשיר ועני מאוד מעניין, באותיות. במילה עשיר ועני, כתוב עין שין יודרש בעשיר, אני עין נון יוד. חושב שהמילה עין ביוד יש בשתיהם, גם בעשיר, גם בעני. עין ויוד. בעני יש עין יוד גם כן. יש את האותיות שין רש בעשיר ונון בעני שנשארים, נכון? למה דווקא שין רש בנון? כתוב, אדם צריך לתת מעשר מהכסף שלו. מעשר עשירית. שין רש זה 500 של עשיר. שין 300, רש 200, 500. כמה המעשר מ-500? 50. לכן בעני יש עוד נון באמת. נון זה 50. זה מעשר עשירית מהשין רש. עשיר, עין שין עוד רש. עין עוד תוציא, יש כמו עני, נשאר שין רש, שין רש זה 500. כל זה אם אתה נותן לעני, אין בעיה, אם לא. בגונבינה, לפי האותיות, לא יודע, מה זה קוף רש שין? לפי האותיות רש שין. בעשיר יש עוד שין לפני הרש, לא? לעשיר יש את השין לפני הרש, לא? זה לא לפי הסדר, שין לפני הרש. אומר לך האותיות, אם אתה נותן לעני כסף, תהיה עשיר, אם לא, אתה משאיר את הכסף שצריך, בוא נסדר. הרש יהיה לפני השין, יהיה רש. קום, עשיר, שין רש, יהיה רש, רש זה עני. במילה עשיר עצמו, פה יש לך את כל התנאים, או תהיה עשיר, תיתן, לא רוצה, תהיה רש, אותו דבר. רבותיי, התורה בונה, התורה רואה, אתה נותן, מחלק, אדוני, מבט של תורה זה אחרת לגמרי, עולם אחר לגמרי. לא רק
לא רק בינם לחברו, התורה אומרת לנו, לא, זה ודאי, איי, איי, כתוב בתורה ככה. מה השבוע, תורמת המשפטים. ואנשי קודש תהיון לי, אנשי קודש תהיון לעולם. מה קודש? מה? ובשר, בשדה טרפה, בשר, בשדה טרפה, לכלב תשליחון אותו. תראו זה הלכה. אם אדם יש לו שדה, ועבר שם איזה זאב טרף כבשה, בשר בשדה, טרפה. מי מקבל את האוכל? התורה אומר, תורה שלנו מספרת, מי מקבל את הטרפה הזאת? למי לחלק? למי? לכלב, תשכחו אותו, לכלב. למה לכלב? למה לכלב? למה? למה לכלב? אמרו חכמינו ככה, יצאו ישראל למצרים, יצאו ישראל למצרים, כתוב, יצאו הרי, כן? פסוק אומר, יצאו כולם, יצאו כל בני ישראל, אלה אנשים ונשים, בא, כל מצרים, כל מצרים לא כלב, הבית, כלב כמו, כלבים, כן, שסעים בני אדם. פסוק, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשנו, הכלבים נצרו את הפה שלהם, לא נבחו. לא נבחו, הם עזרו לנו, עזרו לנו, לא נבחו, לכן לדורי דורות מקבלים תמורה. כל בשר טרפה לכלב תקבל. זה אנשי קודש. עם ישראל לא כפויי טובה גם לכלבים של פעם, של פעם. יש פדיון פתח חמור. חמור, עושים פדיון. פדיון פתח חמור. כמו פדיון הבן, עושים פדיון. יש פעם, מי הרואה? באים רבנים, אה? תזמורת, עושים לו שם עגילים ושרשיות לחמור הזה. פדיון. למה עושים פדיון פתח חמור? למה? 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 תראו מצרים. מי עזר לך להרים את המסעות, את החבילות של הכספים? החמורים. קבלו. אמרו המפרשים, מאוד מעניין. אצל כלב, מקבל בשר. החמור עושה פדיון. למה לא עושה פדיון? למה לא עושה פדיון כלב? לא, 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 חמור כלב. אתה עושה פדיון כלבים. למה אצל הכלב זה רק את הבשר מקבל? חמור מקבל יותר מזה. אמרו פשוט. הכלב הוא רק לא נבח, הוא שתק. שב, אל תעשה. קבל שכר פחות. חמור הוא עזר, קום ועשה, הלך ועזר, צריך להתעייף, צריך לקבל יותר שכר. זה לא פשוט, לא פשוט. יותר מכך, יש רבותיי, התורה אוסרת לנו לחרוש, יש כלאיים, יש כלאי בגדים, כלאיים בבגדים, שעטנז, צריך פשטים יחדיו, יש כלאי זרעים, לזרוע חיטה ובגפן אסור, יש אסור כלאי בהמות, אסור לחרוש בשור וחמור יחדיו. מה זה אומר אתנו? יש לך שדה, אתה בא לבית, יש לך פרדס, צריך לחרוש, יש לך שור, שור, חמור חזק, תורה אוסרת לך כיהודי לחבר שתי מיד שיחרשו. לא תחרוש, שור וחמור אדם. למה? איזה תורה בעולם תבין כאלה דברים? למה? למה לא אכפת לך? תחרוש שתי מיד. אלה שתי כוחות עבודה. אמרו חכמינו ככה, השור הוא בהמה טהורה, יש לו סימנים, מפריש פרסה ומעלה גרה. מה זה מעלה גרה? אוכל בבוקר וכל כמה שעות. עולה לו בחזרה ולא עס. זה נקרא מעלה גרה. מעלה גרה. בהמה טמאה אוכלת, לא מעלה גרה. נגמר. אם על הבוקר הבן אדם ייקח שור וחמור יחדיו, כן? ניתן להם ארוחת בוקר לאכול, שתיים ביחד, ארוחת שבע בבוקר. אוכלים ארוחת בוקר ועובדים. עובדים הלוך חזור בחרישה. שעה עשר, השור לא עס, מעלה גרה עוד פעם. מסתכל לחמור, רגע אחד, חבר שלי הזה לא עס. אני לא עס. כנראה שנתנו לו לאכול מהצד, עושים אפליות, לא? כי הוא חמור. הוא אומר, למה השור הזה לא עס ואני לא עס? למה? מה הוא אוכל עוד פעם? כנראה עושים אפליות. שהחמור לא יריש צער, צער בלעיסה של השור, שהוא לא קיבל את מה שהוא מקבל. התורה אומרת לנו יהודים, התורה אומרת לנו בתורה, לא תחרוש בשור וחמור יחדיו. זה אנשי קודש תהיון לי. אדם בא לבית לאכול, ויש לו איזה בעל חי, אסור לו לאכול לפני שתן להם. קודם כל תן לו. עשב, שדך לבהמתך, חזם וסבעת. איפה יש דבר כזה בעולם? להתייחס, אמרנו, לאבנים של המזבח להתייחס, לא לבזות האבנים. את הבעל חי בעולם, את הגנב, את כל מי שנמצא בשפל מדרגה, הוא בן אדם, הוא בן אדם.
זה משפטים. זה רבותיי, מגיד ברב ליעקב, חוקם שדב לישראל, לא עשה כן לכל גוי. אין לנו מושג כמה זה מרומם את האדם. מה? צריך לכבד את השני? יש כל אחד צלם אלוקים, מה זאת אומרת? מה זאת? צלם אלוקים בא אליך, אורח בא אליך לבית, חבר, שכן. ללכת עם פירודים, לפגוע במישהו בעולם התורה שלנו חסה על כל אחד ואחד. תורה אומרת אלמנה ויתום לא תענון, אסור לענות אלמנה ויתום. זה כל אדם נקרא יתום, כל אחד. מי שאין לו גב, לא לענות. יש אלמנה פשוט. מהרמב״ם אפילו אמנת מלך, מלכה, היא אלמנה. פעם היה בחירות לרב הראשי לירושלים, מהבחירות. היו כמה מועמדים, אחד המועמדים היה הרב לוין, היה רבה של רעננה. אבא שלו היה רבי לוין, אבא שלו היה, בירושלים, פורסם. הוא היה מועמד בטוח שיהיה רב הראשי לירושלים. כך היה. בחרו בו הרבה, הרבה אנשים, ולא קהל אחריו. יום לפני הצגת הרשימות, הוא אומר, אני לא מגיש מועמדות. לא רוצה להגיש. כבוד הרב, למה? רב של ירושלים תהיה. רב ראשי לירושלים. למה לא? מה עם סיפור? שום מה סיפור. לפני שנים, אמר להם, הלכתי לאבא שלי, אבא שלי בירושלים. הלכנו. הייתי עד קטן, רבי הלוין, הלכתי. והוא רואה אישה אחת יושבת ותופרת גרביים בלילה. פעם, היו עושים תיקוני גרביים. היום החוט עוד יותר מגרב, כן? היום תיקוני חבילה בחמש. פעם, גרב זה היה הדבר, תגיד, אבא אמר, ביתי, אישה צעירה, למה את תופרת בשעות כאלה? למה את תופרת? אמר לו, עוד הרב, אני אישה אלמנה, אני מכיר אותה. ויש לה בן יחיד. אז היא עובדת בלילה, עובדת הרבה בלילה, לחסוך כסף, לשלוח לו שילמד טוב. שילי בן, אתה מתחכם, אני רוצה שיגדל בתורה. אין לי בחיים, רק הוא הבן שלי הזה. אני עובדת בלילה קשה, שתתת לו את הכסף, שילמד תורה. הוא אומר, הרב, אני שמעתי את הדבר הזה. אני רואה עכשיו במועמדות, השם של הבן שלה מופיע, הרב ג'ולטי. אני אבחר רב לירושלים לפגוע באלמנה הזאת? לא יפגע בה. לא ייתן שאני אגרום שלה צער בגללי. החלטתי להוריד את המועמדות שלי. להוריד. אני לא אפגע באלמנה. אתם בכך. רבותי, לא פשוט. היה הבדין של לונדון, קורא אברמסקי. הבדין של לונדון, היה הבדין של לונדון. יום אחד החייל הביא לו חליפה, פרט, ארוך, לבית. חליפה, ארוכה. מי לו? אז הרב ראה את זה, מסתכל שמאל ימין, נכנסה השכנה ממול בדיוק, נכנסה לרב. הוא אומר לגברת אסתר, יופי, טוב שאת באת לפה עכשיו, את יודעת, את ממילה בתפירה, איך המעין נראה לך עליי טוב? צריך להרחיב אותו או להציר אותו? כבוד הרב תסתובב, תראה, הוא מסתובב ימינה ואחורה, ואומר, תעשה ככה וככה, אחת רושם. טוב, תודה רבה, אני מודה לך מאוד, הצלת אותי. אחר לבית שלה, אמר לו אשתו, כבוד הרב, דרגע אחד, מה, אני פה לא נקיימת? גברת אסתר, ואני מה? שאלה, תראי, מעיד שם. מסתובב, איך נראה מעיד? אמר לה, תראי, נגידה. אמר לה, תראי, אשתי היקרה, אני על החיית סומך שהוא יודע מה שהוא עושה. וכי אני, אכפת לי את החליפה שלי, אבל היא אישה אלמנה. יש לי הזדמנות לשמח אותה, שהיא אמרה לרב, ככה נראה מעיד. שמח אלמנה זה פשוט, שמח את האלמנה. אמרה, בסדר, יש לי הזדמנות, תשאול לה כמה דעות, שהיא אמרה לרב, אמן יש לך מיד יפה ויפה. מי שחי עם תורה, הוא לא רואה את העולם, זה אני. היום בחוץ, כמה אתה שווה? הוא, זה כבד זה. מה? אדם הזה כבד, מה זה כבד? במה הוא כבד? במשקל? משקל כבד יש לו. זה כבד, זה מכובד, זה יש לו נכסים. אדוני, מלך הכבוד זה הקדוש ברוך הוא מלך הכבוד. תן כבוד לעמך, תהיה בן אדם. אחר אחד סיפרה לי שבעלה, היה חיים טובים, הוא ובעלה היו חיים בצורה רגילה, בית פשוט, עובד שכיר באיזה מקום. יום אחד, התמזל מזלו, וגירד חיש גד. גד זה מזל, חיש זה מהר, מזל, חיש גד. כאילו, אגר לך מזל, זה מהר. שתי שני גירד לפניך, חיש גד. זכה סכום. פעם ראשונה הלך, גבה את זה. בא לבית, מסתכל עליה, מה שרה? אני חושב שאת לא מתאימה לי. כולכם אחרת, מה קרה? מה נשתנה? אני גירדתי חישגד, זכיתי. גירד לך הראש אולי, שמשהו אחר.
פתאום הוא נראה את כולם אחרים, ולמעלה, ולמעלה, ולמעלה. לא מתאים לו הדברים. רבותי, התורה שלנו כמה שאתה יותר גדול, יותר למעלה, ולמעלה אמיתי. אתה מסתכל דברים הקטנים. ויגמור לכם. איי, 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 שמור טוב, שמור טוב. היה בירושלים, בחור, עשה בר מצווה לבן. בר מצווה. ילד, ירושלמי. הכין. את הפרשת איתו, הכין. הכין שבוע שלם. כל הזמן, בר מצווה על התורה, ידבר, יקרא בתורה, את כל הטעמים, הכל מיוחד. הגיע שבת קודש, בא הוא, הוא לבית כנסת, תלמידים שלו, חברים שלו. הגבאי ראה אותו, אוי, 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 מה קרה? תשמע, טעיתי. מה טעית? הזמנתי עוד מישהו אחר, גם משפחה מכובדת, גם שעל התורה בר מצווה שלו. מה אני אעשה עכשיו? שתיכם באתם. בלבלתי. דיבר אותו שמאל, הימין, תראה, לא יפה. מי יקרא בתורה? מי לא יקרא בתורה? זה חשב, אתה יודע מה? אני מוכן לבטר. אני אבטר. תן לי עלייה רגילה ואני אבטר. תן לו שאוי שיקרא בתורה, הוא חיבקו אותו, מוכנת לבטר על הקירה שלה בתורה, ביטרת, ביטרת. טוב, התאכזב, הכין את הכל, אבל לא קרא בתורה. אבל הוא ביטר לשני. אחרי כמה שנים, אמא שלו הייתה חולה. חולה מאוד מאוד בירושלים, שכבה בבית חולים, ביקור חולים, בית הספר ירושלים. שכבה שמה. והבן יצא לידה כל הזמן, כי הרופאים אמרו שאמא שלו מצב קשה מאוד. בשבת היה לידה. ירד בשבת פלש שחרית, בגלל שאתה מטה, פלש שחרית. שם נמצא מי? הרב אלישיב גם שם היה. שוכב בירושלים, בית חולים. נו, מי קרא בתורה עכשיו? בית חולים, לא. אני אמר, אני קרא בתורה. בבקשה, תקרא. תראי לקרוא בתורה, איזה קריאה. מה שאז לא קרה שם, כן? אז זה קרא בטעמי, טעם עליון. הרב התרגש מהקריאה שלו, איזה התרגשות. כזה בחור, כל כך טוב, כל כך מיוחד. איזה משהו, לא שמע אותו. הרי תפילה הרב קרא לו, חיבק אותו, איזה קריאה קראת, איזה יופי, גדול הדור. הוא אומר, מה אתה עושה כאן בשבת? הוא אומר, כבוד הרב, מה אני אגיד לך? אמא שלו חולה מאוד, מצב אנוש. ומה יקרה כל יום? איזה חדר ימצאת? אמרו לך, זה וזה. מוצא שבת, הגיע לרב אלישיב, פרופסור גדול מיוחד, מטפל ברב, תולדו, פרופסור גדול, מטפל ברב, כשהוא גמר, אמרו לו, הרב, תשמע, יש לך עוד בקשה קטנה. כן, הרב, מה צריך? לך חדר זה וזה, שם יש פה אישה, כך וכך, תבדוק מה קורה איתה, תבדוק. הבן שלה כזה מיוחד. הפרופסור מגיע בית חולים, מגיע לחדר של האישה, כל הבית חולים שם עמד על רגליים, פרופסור מומחה. כעצב, כן, שלום, הרב, מי שלח אותך? הרב אלישיב שלח אותי לבדוק אותך. מסתכל על הבדיקות, עלי. אומר לה, מנהל רגע אחד. מה אתם מדברים תרופות כאלה? זה לא בכלל לא בריאות, שאתה מקום אחר. אין לה דלקת ריאות, זה משהו אחר. הפך להם את כל התרופות. נון חדש, מקום אחר לגמרי. מה פתאום? טעו פשוט, טעו בהבחנה. תוך יומיים שלוש, חזרה לעצמה. עברי ירה לרגליים. והבן אל שמח, אמר הרב אלישיב, ככה אמר, ככה סיפרו. אז נודע לו. אמר, תראה מה שאז הוא ויתר. אז הוא ויתר, אותה קריאה, נתן לאחרים לא לפגוע בשני. הציל את החיים של האמא שלו. קרה בדיוק, אותו שבת הרב שם היה, בדיוק. אתם לא יודע, רבותיי. מי שמסתכל בקדושה בטהרה על הכל, הוא מגלה עולם חדש ומשפטים שייך לעם ישראל. יהי רצון שאנחנו נזכה. עשה רצונו כרצונו. עבודו בלבב שלם. נזכה לגאולה שלמה בקרוב, וכן יהי רצון ונאמר אמן.